אוקיי, הדרכה קלילה להכנת השקית שהראיתי לכם בפוסט. אני מקווה שאני לא אתבדה וזה באמת יהיה מהיר. עכשיו, מה שמיוחד בהדרכה הזאת, אני בינתיים מחתוך את החלק הזה. רגע, רק רציתי להראות לכם קודם. החלק הזה זה החלק האחורי של של בלוק ציור זול, יכול להיות מדנדיל או ממקסטוק. במקרה הזה יש לבלוק ציור הזה דף קראפט מאחורה. אז החלק, השקית הכנתי מהחלק הזה בגודל רבע גיליון, אוקיי? אז רק רציתי להראות לכם ממה זה. זה גודל רבע גיליון, זה למעשה 50 על 34 בדרך כלל, לא תמיד זה בול, אבל קודם כל אני, דבר ראשון, אני מורידה את החלק הזה עם סכין חיתוך. דבר שני, אני לוקחת מה החלק הכי יפה שאני רוצה, יש פה שני חלקים. איזה חלק אני רוצה שיהיה בחוץ, זה לא ממש משנה. ואני מדביקה, אני שמה דבק פה לאורך, ותראו, אני לא משתדלת לעשות את זה מטורף וישר, אבל אני אראה לכם. עכשיו, מה שאני עושה קודם כל, אני לוקחת את החלק הזה ומקפלת אותו. זה יהיה הקיפול הראשון. לי יש עצם קיפול, אתם לא חייבים. ואני מדביקה. ראיתם מה אני עשיתי? אני מדביקה את החלק הזה. אני ממליצה לעבוד עם דבק טאקי או דבק נוזלי. זה לא משנה שזה לא בדיוק, זה יהיה בסדר. חותכים את זה, זה לא נשאר ככה. עכשיו אני מהדקת את זה. אני מנסה להראות לכם כמה שיותר מהר, אוקיי? עכשיו, קיפול אחד כבר יש לי, נכון? אני רוצה עוד קיפול. הקיפול הזה, אני צריכה שהוא יהיה כאן מעבר לקו שעשיתי קודם, שזה כולל את ה... אוקיי? זה צד אחד. איך אני עושה את הצד השני? אני פשוט, אתם רואים את החלק הזה, אני מחברת אותו לפה. ועכשיו אני רוצה את החלק הזה. הבנתם? זה ייתן לי, אני מקווה שאתם יכולים לראות, זה ייתן לי מין ריבוע כזה, שרק על ידי הקיפולים החלטתי כאילו, זה בעצם יהיה הגודל של השקית. עכשיו אתם יכולים לעשות את זה בכל גודל, יכולים לעשות את זה יותר גדול, יותר קטן, אתם שולטים בזה, אפשר היה לעשות גם יותר, שיהיה יותר צר. עכשיו, מה שאני עושה, זה אני מחברת פה את שני החלקים האלה, שמע מישהו ברחוב, רק שנייה. אוקיי, התקפת אמוק של הכלבה, זה לא היה מתוכנן. אוקיי, הבנתם? מה אני עושה? אז הנה, אז יש לנו, אני אראה לכם את החלק הזה. יש לנו עכשיו כבר התחלה של השקית, אבל מה? זה ארוך מאוד. אני פותחת אותה שוב ומודדת. אתם רואים את החלק הזה? אני מודדת מפה עד לפה, מה הגודל?
אתם יכולים למדוד בסנטימטרים, אני אוהבת למדוד באינצ'ים. אז זה לא ממש משנה. זה לא ממש משנה, כל עוד המדידה מדויקת, מדויקת, וגם כן, זה לא ממש מדויק, אוקיי? אני מודדת מפה לפה, כאן זה בסביבות השלוש ורבע אינץ', או... רגע. או 8.5 אינץ'. זה במקרה של זה, אם תעשו את זה בגודל אחר ותעשו את זה קיפולים יותר קטנים, שליטה שלכם. אז רגע, אני ארשום. אני עכשיו צריכה את המידות, מה שאני, לפי מה שאני עשיתי. אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו 3.25. אני רושמת, 3.25. ועל... חמש ושלושת רבי בערך. אני אעשה את זה קצת פחות, בגלל שאני צריכה, תכף תבינו למה, עדיף קצת פחות. חמש, קצת פחות מחמש ושלושת רבי. אני לא עושה מדויק, אוקיי? עכשיו, ראיתם שפה היה 3.25, זה החלק החשוב, החלק הזה 3.25, אני מוסיפה לו עוד 3.25, אני מוסיפה לו עוד, אני אעשה אותו 4, ואני גונבת מפה חתיכה, אוקיי? גונבת מפה, אתם רוצים? אפשר לעשות את זה מחלק אחר בכלל, אוקיי? מה שאני עושה עכשיו, ולוקחת סכין חיתוך, סכין בנעים, לי יש אחת רצינית, ואני עוברת כמה פעמים עד שהכל נחתך, ולא אכפת לי שזה ככה, זה לא משנה. עכשיו, זה כבר מסומן לי, אתם רואים? זה, למעשה, זה החלק הזה, זה בדיוק, מתאים. אז מה אני עושה? תראו, אפילו אני לא מתאמצת לעשות את זה אפילו מדויק. אוקיי? אני לוקחת את זה, מחלקת את זה לשניים. מה שאני אעשה עכשיו, זה אכניס פה את 3.25 ביניהם. בשניהם. 3.25, מה אמרנו? 4? אז אני צריכה... זה לא כאילו כזה מדויק, אוקיי? זה... אם זה לא יוצא טוב, אז אני פשוט אקפל עוד קצת, זה לא כאילו... זה גם אחד אני עושה קודם, זה אני פשוט אחתוך את זה פה. אני לא צריכה את החלק הזה. הופ! הופ! זה אני אסמן, רק לסמן. בחלק הזה אני גם משתמשת ב... אפשר להשתמש ב... בזה. אני לא מוצאת עכשיו, אבל יש לי גם כאלה... לסגור, חברים. עכשיו אני חותכת את החלק הזה המיותר בכל צד, ותראו, זה לא איזה... אני עושה בינתיים רק אחד, כי תכף תבינו למה, תכף תבינו למה. קצת זוויות. אוקיי? בוא נראה. זה מה שזה אמור לעשות עכשיו. כאן אני מקפלת, רגע. החלק הזה צריך להיות מקופל. אתם רואים משהו? כן, רואים. החלק הזה צריך להיות מקופל. עדיף
יש כאילו את ה... לי יש את הלוח הזה, למי שיש לוח כזה. זה עושה את הקיפולים הרבה יותר... אתם רואים, תראו, זה הבדל. כרגע זה לא משנה לי אם זה לצד הזה או לצד הזה. אוקיי, יש לי פה את זה. מה שאני רוצה עכשיו לעשות זה לבדוק אם זה נכנס כאן בחלק הזה. רגע, אני ארחיק קצת שנייה שתוכלו לראות יותר טוב. מה שאני רוצה זה לעשות ככה. את זה ייכנס לפה. אני בודקת שזה יכול להיכנס לפה וזה יהיה מתאים לכל החלקים. אני רואה שכן, הוא יצא לי בול. מה שאני עושה זה, אני מעתיקה פה את המידות ועושה עוד אחד. אפילו ככה, ישר עם המספריים. לא, החלק הזה כבר יש. זה מעצלנות. אם אתם רוצים ואתם מעדיפים, תמדדו. אני פשוט מתעצלת. עצלנות לשמה. אז ככה יהיה לי שניים. למה שניים? זה יהפוך את זה ליותר חזק פשוט מאוד. אחד אני שמה בפנים, משחילה פנימה. את המכוער יותר אני אשחיל פנימה, רגע. פה אני הולכת לפי הקווים. תזכרו, אתם יכולים למדוד, זה לא כאילו איזה... זה שאני עושה את זה ככה, זה לא אומר שאתם צריכים להיות חורנים כמוני. אוקיי, זה אני רוצה פנימה. יצא לי עקום לעלה, אבל זה פנימי, אז זה פחות קריטי כרגע, אוקיי? אני מקפלת את כל החלקים. עכשיו בשביל המהירות אני אעשה את זה עם... לא, אתם יודעים מה? לא. אני אעשה את זה בכל זאת עם דבק כמו שצריך. אני מתחילה מפה. זה לא ממש משנה, כן? אני מתחילה להדביק את החלקים. זה קצת דורש סבלנות טיפה, אני מודה. טיפה. את החלק הזה. בעצם מה שאני רוצה זה... להכניס את הכל פנימה. הנה, בול. ולהדביק. להדביק. מקווה שאתם רואים. מי שרוצה יכולה לה גם בשביל המהירות לעשות את זה עם... רגע. עם דבק דו צדדי. אבל אני פשוט פחות מעדיפה דבק דו צדדי, כי אם יש טעויות עם דבק דו צדדי אי אפשר לתקן. זה כאילו אפשר, אבל זה נקרא, זה עלול להיקרא, אני... אוקיי, הכנסתי הכל, מה שאני עושה עכשיו נכנסה את היד ומהדקת מבפנים. ראיתם מה עשיתי? מהדקת מבפנים. ניתן לזה כמה שניות להידבק. עכשיו זה הקטע של החיזוק. אני פשוט לוקחת את זה מלמעלה ועושה אותו דבר, אבל רגע,
מלמעלה. אז ככה יש לזה גם, זה גם מודבק פנימית וגם מודבק חיצונית. ולא לדאוג שזה לא מושלם, במילא אני מקשטת את זה, זה לא נשאר ככה. אוקיי? שוב, נחזיק. אני פה באמת לא התעכבתי על הקטע של ההדבקה בצורה יסודית, בוא נגיד. אני פשוט רוצה להראות לכם בזמן אמיתי. הנה, אפשר גם, אתם יודעים מה, יאללה. נזרז את העניין עם אקדח דבק, זה גם כן אפשרות, זה גם אפשרות. אתם רואים מה אני עושה? אפשר גם עם אקדח דבק. אז יש גם דבק כזה וגם דבק, גם אקדח דבק, וזה גם חלק פנימי, גם חלק חיצוני. גמרנו, למעשה השקית כמעט מוכנה, כפי שאתם יכולים לראות. עכשיו אני אדביק, אני אעשה את החלק הזה, אני אעשה עם זה. בשקית המקורית שעשיתי, לקחתי מסקינג טייפ והוספתי פה לחיזוק. מכסים את זה אחרי זה, לא יראו את זה. אפשר גם להשאיר את זה לקישוט, זה לא מסקינג טייפ. אוקיי, מסקינג טייפ. לא חייבים, באמת, זה לא... וזה הסרט, אני השתמשתי פשוט בסרט בד. אז אני אחבר אותו עם דבק, רגע, דבק חם. אני אשים שורה אחת פה, אני משאירה את זה ככה כדי שאני אוכל לעשות סגירה. אז הנה, דבק חם זה פתרון טוב ומהיר להרבה דברים. במקורי, בראשון שעשיתי, לא, אני פשוט השתמשתי בטאקי, אבל פשוט נתתי לו להתייבש טוב. פה זה גם כאילו מחבר לי בין שני החלקים, פשוט מאוד. עוד מעט הגענו לסוף. זהו, את זה אני שמה ככה. אז יש לנו את החלק הזה עם חיזוק של שני חלקים. מה שנשאר זה פה, אני רוצה קצת ליישר את זה כי זה קצת עקום, ועכשיו זה כבר חשוב הקטע הוויזואלי. רוצים, תזכרו, תוצאים, תמדדו, הכל תקין, הכל בסדר. אני פשוט עושה את זה לפי העין כרגע, בגלל ההדרכה. לוקחת שתי רצועות. אני רוצה לעשות רצועות לתיק. במקור חיברתי את זה גם עם דבק וגם עם סיכה מתפצלת. הנה, סיכה מתפצלת.
אני אעשה את זה לפי העין, ככה. אני אוסיף גם סיכה מתפצלת כדי שזה יהיה יותר חזק. אני מזכירה לכם, אני עושה את זה עכשיו מהר בגלל ההדרכה, אתם רוצים, תמדדו, תמיד. זה לא כאילו, אתם יכולים למדוד, זה בסדר. אוקיי, עכשיו סיכה מתפצלת, איך זה הולך? יש לי את זה, או כאלה, או אפילו סכין חיתוך, אוקיי? אני לוקחת סיכה מתפצלת. עשיתי את החום. שמה את זה פה. אני מפצלת אותה. לכן קוראים לה סיכה מתפצלת. זה גם... מה שטוב בסיכה מתפצלת זה שזה יבטח את זה שזה לא ישתחרר במידה ובאמת משתמשים רק בדבק או ש... אז הנה, עכשיו כאן אפשר... רגע, הנה, כבר נעשה את זה. עושה לי בעיות. למה אתה עושה לי בעיות? עכשיו, מה ש... כמו שאמרתי בהתחלה, מה שיפה בקטע הזה, זה שאתם מחליטים את הגודל של השקית, אתם מחליטים את הרוחב שלה, זה לא תלוי במידות של אף אחד, זה תלוי בנייר שיש לכם, אתם פשוט מקפלים אותו קודם כל לחצי, מדביקים אותו אחד לשני בעצם קודם. קודם אתם מדביקים אותו אחד לשני, ואז לפי זה, אתם לא תלויים במידות, חוץ מהקטע אחרי שזה כבר מוכן, אז אתם רק אז, הנה, סבבה. משתדלת שזה כן יהיה באותו צד של הקישוט. עכשיו אפשר להוסיף תגית ששמים אותה, שקושרים אותה, אפשר להוסיף קישוט, איזה קישוט שרוצים. הנה כאן למשל אני רוצה להסתיר את היחסה הזה, לי לא אכפת להרבב, אני לא מפריע לי להרבב זהב וכסף. אז הנה יש לי פה את אלה, אני מדביקה פה. אפשר להוסיף דבק, כן? שזה ידבק יותר טוב. אני אוהבת במדבקות כאלה, אני אוהבת להוסיף דבק. שם שמתי פרפרים, יש כאילו את הסוג הזה של מדבקות לוח שקונים בנדת, מקסטוק או דנדיל, לא משנה. אפשר לעשות את זה. לשים פה, הנה יש פה עוד שניים. אפשר להוסיף מה שרוצים, לקשט. רגע, בוא נראה, זה נראה לי מתאים פה. שחור לבן, יאללה, שיהיה. שוב, אני מוסיפה דבק. איזה צד יותר יפה ביניכם. כאן יש את הקיפול, אז אני אשים את זה פה.
הנה, זה אפשר להוסיף מדבקה חמודה. בוא נראה איזה מדבקה חמודה אפשר להוסיף כאן. איזה חמוד, הנה כיפוד הזה חמוד גם. אולי זה קצת גדול מדי, אבל לא חשוב, לא מפריע לי. סתם בשביל להראות לכם. אפשר גם לשים פה מדבקות, לשים נצנצים, לשים עיגולים, מה שבא לכם. זהו. שקית מוכנה. עכשיו רק צריך להוסיף לה, אפשר להוסיף לה תגית, אפשר לעשות. יש לנו שקית מוכנה. ואני יודעת, 25 דקות בערך עם כל הקשקושים שלי. זהו.